פרופסור אברהם בלבן הוא משורר, סופר, חוקר ספרות ומבקר. מלא כובעים. פרסם 4 ספרי שירה, שירה יכולה, טריסטן ואיזולדה, קורות אהבה בלתי אפשרית, החום הנכון ושירה בעיר זרה. אלה ספרי השירה. הוא כתב ממואר, שזה בעצם אוטוביוגרפיה ספרותית. כפי שאתם יודעים, אני כתבתי את הספר חיים כתובים, ונעזרתי, חיים כתובים על אוטוביוגרפיות ספרותיות ישראליות, ונעזרתי בספר שלו, וחלק מהסטודנטים שלי כתבו על הספר עבודה, משום שזה נכנס לקורס שנקרא אוטוביוגרפיות ספרותיות. הוא קורא לזה ממואר, זיכרונות. ורומן, אומרים אהבה. כמו כן פרסם 7 ספרי מחקר, שעניינם השירה הלירית של נתן אלתרמן, הסיפורת של עמליה כהנה כרמון, של עמוס עוז ושל א' בית יהושע, ומגמות פוסט-מודרניסטיות בסיפורת העברית. אני קוראת לאט כדי שכולם ייכנסו, יתיישבו. 2 כרכי המחקר האחרונים שלו עוסקים בדמות האם בסיפורת העברית בת זמננו, ועל הכרטיס הזה הוא הגיע הנה, על האימהות. 1 מספרי המחקר שלו הוא, לא כתבת את זה, 9 אימהות ואימא, האימא האחרונה, העשירית, זה אימא שלו. ויש שם קטע מאוד מרגש על האימא שלו, 9 אימהות ספרותיות ואימא. אני כתבתי על זה בהארץ ספרים, מי שרוצה גם לקנות את הספר וגם לקרוא את המאמר שלי על 9 אימהות ואימא. הבריחה אל האימהות וממנה, זה הספר האחרון שלו. מי שקורא את הארץ, אז יודע שבשנתיים האחרונות הוא הוסיף לעצמו כובע נוסף בדמות הרשימות התל אביביות, מי שקורא את זה, שובות לב, שהוא מפרסם כל יום שישי במוסף הספרותי של עיתון הארץ. היום, ממש היום, התפרסמה רשימה קצרה אבל חשובה של פרופסור בלבן, שנקראת עוד מוקדם להמליך את האליטה החדשה, הוא מתפלמס שם עם רוגל אלפר, כן? מטפטף רעל ידוע, אז הנה, אז הוא ענה לו היום ברשימה מאוד חשובה למי שעוסק בשירה. עד כאן, פרופסור בלבן, בבקשה. טוב, קודם כל תודה לניצה. אני מכיר את ניצה כבר הרבה שנים. אני חושב שנפגשנו בפעם הראשונה, שומעים אותי? נפגשנו בפעם הראשונה בבוסטון, בקופלי פלאזה, ששם הוועידה של ה-Jewish Studies נערכת כל שנה, בדצמבר, ביום הכי קר של השנה, בדרך כלל בשבוע הכי קר של השנה. מיד השתתפתי בהרבה ועידות, ומה שלמדתי זה שוועידה מוצלחת זה ועידה שקודם כל שומעים בה לפחות פייפר מוצלח אחד, ובעיקר יוצרים בה קשר אנושי אחד לפחות, שיש לו המשך, זאת אומרת שנותר איזה דיאלוג בהמשך השנים. והרווח שלי מהוועידה היא בבוסטון, באמת הייתה ההיכרות עם ניצה, ומאז אנחנו משתפים פעולה באופנים שונים, ומתקיים דיאלוג קבוע. ניצה נשארה כמו שהיא הייתה, לי היו אז קצת יותר שערות. עכשיו אני רוצה לומר שבדרך כאן, בעלייה לאחוזה, היה פקק גדול וחשבתי שההרצאה שלי כנראה מאוד פופולרית.
אבל אני רואה שיש כמה אנשים שנסעו למקומות אחרים. אולי עוד דבר, זה שהגעתי ברגע האחרון עם המונית לכאן, מזכיר לי את המילואים שלי. בזמנו הייתי עושה מילואים בצבא, הייתי מרצה לפני יחידות צה"ל, והנהג היה מביא אותי לאיזה מחנה, לאיזה יחידה, היה תמיד, הוא היה מביא סרט ומרצה. המרצה כמובן לא עניין את החיילים, הסרט עניין אותם הרבה יותר, הרס"ר היה מארגן איזה 3-4 חיילים מנומנמים, הוא אומר, מכובד, בסדר, אתה יכול להרצות, וכולם כמובן היו מתגנבים לסרט. אז היום אין סרט, יש הרצאה, וההרצאה, כמו שאמרה ניצה, היא על הנושא של האימהות בסיפורת העברית החדשה. אולי אגיד לכם קודם איך הגעתי לנושא הזה. אני לימדתי בערך עשור באוניברסיטת פלורידה קורס שנקרא נשים בסיפורת העברית. היינו מתחילים בסיפורים של דבורה ברון, עגנון, המלאה קנה כרמון וכו' וכו', עמוס עוז. ומה ששמתי לב זה שלקראת סוף הסמסטר, כשהגעתי לסיפורת צעירה יותר, נגיד סביון ליברכט, לאה עיני, נורית זרחי, שסיפורים שבהם אנשים הן לא רק נשים אלא גם אימהות, פתאום הקורס נעשה הרבה יותר חי. פתאום לא צריך היה לדחוף את הסטודנטים, אלא הם דחפו אותי. הם באו עם אינטרפרטציות משלהם לשיעורים, ואז אמרתי לעצמי, רגע, למה שאני לא אציע קורס המשך לקורס של נשים בסיפורת העברית? ובאמת התחלתי להציע קורס דו-שנתי של נשים בסיפורת העברית, ואחרי זה הקורס המשך של אימהות או אימהות בסיפורת העברית. קורס שהפך להיות מאוד פופולרי והיה מתמלא מיד כשהרשימה נפתחה, ואני הפכתי להיות מכור לנושא הזה. מכור עד כדי כך שבאמת לפני כ-5 שנים הופיע הספר הזה, 9 אימהות ואימא, ולפני כשנה הופיע הקרח השני של המחקר הזה, שנקרא הבריחה אל האימהות וממנה. ומה שהייתי רוצה לעשות הערב, זה לספר לכם קצת על מה שגיליתי במחקר הזה. עכשיו, אני מתנצל מראש, אין לי מושג מי הקהל פה. זאת אומרת, אני אשתדל לדבר מה שפחות תיאוריה. המצב היום הוא שכמעט כל שבוע מופיע ספר חדש בארצות הברית או באנגליה בנושא הזה של האימהות, או אימהות ביצירה של יוצר או יוצרת מסוימת, או המון המון תיאוריה חדשה. אני לא, זאת אומרת, אני אשתדל לא להציק לכם ביותר מדי שמות, יותר מדי תיאוריות, אלא להתרכז יותר באמת בסיפורת העברית. אז אם כן, מה שגיליתי קודם כל כשהתחלתי לעסוק במחקר הזה, זה שהנושא של האימהות הוא נושא מרכזי בסיפורת העברית החדשה. אתם לא יכולים לעסוק בסיפורת של המלאה קנה כרמון, או של אפלפלד, או של עמוס עוז, דווקא על א' בית יהושע אפשר לדלג כאן, כי אותו מעניינים הרבה יותר האבות, אבל סביון ליברכט, לאה עיני, אליונורה לב, זאת אומרת, הנושא הזה הוא נושא מרכזי בסיפורת העברית החדשה, והדבר המעניין הוא שהאימא היהודייה, היידיש אימאמה, שהיא בכל העולם סמל לאהבה אימהית, מסורה, והאימא שמוכנה להקריב את עצמה לילדיה ושתעשה הכל כדי שיהיה להם סוודר חם ואוכל וכו' וכו', כמובן שתתחתן עם האישה שמתאימה להם, האימא היהודייה הזאת לא מופיעה, או כמעט שלא מופיעה בסיפורת העברית. זאת אומרת, יש הבדל מהותי, יש הבדל דרמטי בין האימא היהודיה לבין האימא הישראלית. והשאלה המעניינת היא כמובן למה.
עכשיו, יש מונח שטבע הפסיכולוג הבריטי המפורסם, דונלד ויניקוט, The Good Enough Mother, האמא הטובה דייה. ומה שהוא מתכוון באמא הטובה דייה זה לאמא המסורה והאוהבת שיודעת איך לתמוך בילדיה, איך לטפח את העצמאות שלהם, בלי לכפות את עצמה עליהם. זאת אומרת שיודעת למצוא איזשהו איזון בינה לביניהם. האמא הזאת שוויניקוט מדבר עליה כמעט לא מופיעה בסיפורת העברית של עשרות השנים האחרונות, ומבחינה הזאת אין הבדל בין אם מתואר, בין אם הדברים מתוארים מנקודת הראות של האמא או מנקודת הראות של הילדים שלה. באותה מידה כמעט לא נמצא בסיפורת הזאת נשים שמצליחות לאזן בין התפקידים האמאיים לבין צדדים מרכזיים אחרים בחייהן, קריירה עצמאית, יחסים עם בן זוג וכו'. לסיפורת העברית החדשה אופיינית הרבה יותר האמא שמתקשה לטפל בילדיה מפני שהיא לא בריאה בנפשה. אני מתכוון למשל לגיבורות של עמוס עוז או של רות אלמוג, אם אתם מכירים. האמא המתנכרת לילדיה, שמאוד אופיינית לסיפורים של עמליה קנה כרמון, או האמא הדואגת החונקת, שמוכרת מצירותיו של דוד גרוסמן. השמות שאני מזכיר כאן, של הסופרים, אני מתאר לעצמי שאתם מכירים פחות או יותר. עכשיו, באמצע שנות ה-80 הופיע גל חדש של סופרות, סביון ליברכט, לאה עיני וכו וכו. ואפשר לצפות לכך שכשמופיע גל חדש של סופרות, היחס אל האמא ישתנה, תהיה יותר אמפתיה, תהיה יותר הבנה לאמהות. מה שקרה הוא בדיוק להפך. זאת אומרת, המאפיינים של האמא הרעה הוחרפו. אני מתכוון לסופרות כמו סביון ליברכט, לאה עיני, צוריה שלו וכו וכו. שוב ושוב נמצא בסיפורת הזאת אמהות שרואות באמהות עול וטרחה, אמהות שנוטשות את הילדים שלהן או מזניחות אותן בשאיפה לפתח זוגיות חדשה, אמהות המשתפות פעולה עם אבא המתעלל מינית בבנותיו, אם תחשבו על הסיפורת של לאה עיני או של עופרה ישועה, וכן בנות שמבקשות להבין מדוע האמהות שלהם התאבדו. כדאי עוד להזכיר כמה וכמה רומנים שמתארים ילדים שננטשו בגיל צעיר על ידי אמם, והם נורא חשוב להם להבין מה קרה. זאת אומרת, בשלושה רומנים של דוד שיץ, של אילנה ברנשטיין, של מירה מגן, הילדים 20-25 שנה אחרי שנעזבו על ידי האמא, פוגשים אותו עוד פעם, ומה שמאוד חשוב להם להבין מה קרה, והם למעשה אינם מקבלים תשובה. אולי אביא כאן דוגמה אחת, אתם בטח מכירים את הרומנים המאוחרים של צוריה שלו, תרה או שארית החיים, אבל לפני כן, בראשית שנות ה-90, היא פרסמה רומן ראשון בשם רקדתי עמדתי. מישהו מכיר? מישהו? רקדתי עמדתי. אני חושב, רומן שדי נקטל על ידי הביקורת, אני למעשה הייתי היחידי שכתב ביקורת מאוד חיובית על הרומן הזה. ובסצנה שמסיימת את רקדתי עמדתי, הגיבורה מציעה להורים שלה לחשוב על איזה משימה מכובדת למשפחה. משימה שתהפוך אותה ואת הוריה למה שהיא מכנה המשפחה האמיתית. ולהפתעתה, האמא שלה מציעה לה שהמשפחה תאמץ תינוקת, שהמשפחה תגדל יחד תינוקת. הגיבורה שאיבדה לא כל כך ברור איך את הילדה הקטנה שלה מתנגדת בתוקף להצעה שלהם. אני מצטט, תינוקת שבוכה? תינוקת שלא נותנת לישון בלילה? תינוקת שסוחטת את החיים? שמזכינה את החיים בן רגע? סוף ציטוט. זאת אומרת,
הגיבורה מתנגדת בכל תוקף לאימוץ תינוקת, והאפיונים היחידים שיש לה לתינוקת קשורים לכך שהיא בוכה כל הזמן, היא לא נותנת לישון בלילה, היא סוחטת את החיים ומזקינה אותם בין רגע. האפשרות של בונדינג עם התינוקת, האפשרות שגידול של תינוקת כרוך גם באיזושהי נחת, באיזשהו תענוג או סיפוק, האפשרויות האלה בכלל לא עולות, לא נלקחות על ידה בחשבון. דברים חריפים כאלה על המחיר שכרוך באימהות לא נשמעו בסיפורת העברית החדשה, אבל אם אנחנו מעיינים בסיפורים וברומנים שראו אור בעשרות השנים האחרונות, מתגלה שהיחס הזה של הגיבורה לאימהות הוא לא כל כך יוצא דופן בסיפורת העברית בת זמננו. ואימהות שמסרבות להיות אימהות או משמיעות באוזני ילדיהם תלונות קשות על התורח הכרוך בגידולם, ניתן למצוא גם ברומנים רבים נוספים. השאלה המעניינת היא כמובן, מדוע? שוב, אני רגיל לדבר עם קהל יותר קטן, ואז אפשר לשאול מדוע, אבל לנסות לצפות גם לשאלה לתשובות מהקהל, אני לא יודע אם זה אפשרי כאן. ניצה? יש. אוקיי, אני אמשיך, אבל אם יש שאלות דוחקות או הערות דוחקות, לא אכפת לי שמפסיקים אותי באמצע, כי מניסיוני, אם למישהו יש הערה דוחקת או שאלה דוחקת, הוא מפסיק לשמוע ומחזיק את השאלה או את ההערה שלו בראש. אז אפשר להפסיק אותי, ואם אני שואל שאלה רטורית, סליחה, אבל אני פשוט כששאלת, אז ממש עמדה לי תשובה ככה על קצה הלשון, אז אולי אני כן אגיד אותה. אז אני חושבת ש, בתור גם מי שחוקרת מחקר פמיניסטי על הנושאים האלה, אני חושבת שהשאלה שלך אולי יש לה תשובה שהיא נראית לי די ברורה, אבל יכול להיות שבגלל זה אולי לא בעייתית או לא. אני חושבת שהסופרות האלה יותר אולי מרשות לעצמן דווקא ליצור קשר עם איזשהו חלק מהאימהות שהוא יותר אותנטי דווקא ופחות מיתי, שהם בעצמן אולי חובות או חוו, של האימהות הקשה הזאת, המתנכרת, האימהות הזאת שלא רוצה את הילדים כל הזמן או הרבה מאוד מהזמן, אז אני חושבת שדווקא השאלה שלך היא לא, זאת אומרת, אני לא כך מופתעת מזה שהנשים האלה הצעירות כותבות על אימהות, אתה אמרת, יש להם פחות אמפתיה לאימהות, אני חושבת שיכול להיות שיש להם יותר אמפתיה, והן פשוט מבינות על בשרן את הקשיים האלה ואת המורכבויות האלה של האימהות, והן יכולות לכתוב על זה יותר בקלות היום, אולי מפעם. אוקיי. אני אנסה להביא כמה, תודה, אני אנסה להביא כמה תשובות כלליות יותר, ואחרי זה אגש לסיבות ישראליות ספציפיות יותר, ואז גם אתן כמה דוגמאות של רומנים שיצאו בשנים האחרונות ואתייחס אליהם. צריך קודם כל לומר שאימא טובה היא יכולה להיות נהדרת בחיים, אבל בתור גיבורה ספרותית היא גיבורה משעממת מאוד. מה אפשר לכתוב על אימא טובה? יותר מזה, תחשבו על שני אנשים, אחד שהייתה לו אימא נהדרת ואחד שהייתה לו אימא רעה וקשה שהמללה אותו, מי מהם יהפוך לסופר? מי מהם יכתוב אחרי זה על האימא הטובה, על האימא שלו? ברור שיכתוב זה שהייתה לו ילדות קשה, כן, פלובר כבר אמר שכל יצירה מתחילה מאיזשהו פצע,
כשאנחנו שמחים, כשאנחנו מאושרים, אנחנו הולכים לפאב ושותים בירה עם חברים שלנו. אנחנו כותבים בדרך כלל כשאנחנו לא שמחים, כשאנחנו בודדים, אומללים וכו' וכו'. אבל אני אתחיל בכמה סיבות כלליות. הספרות המחקרית שעוסקת באימהות מתארת את היחסים בין האימא לילדיה כמערכת עמוסה במתחים, והמתחים האלה קשורים לעצם המעבר ממצב של קשר סימביוטי בין האימא לתינוק שלה למצב שבו על הילד להתרחק מאימו כדי לטפח את עצמיותו. וצריך לזכור שאפילו האימא הטובה דייה, האימא האוהבת והמסורה, חייבת בסופו של דבר לעכב את סיפוק הצרכים של הילד ולהגדיל בהדרגה את דחיית הסיפוקים הזאת. המעבר מהתלות הגמורה באימא לעצמאות ולעצמיות תומן בחובו קשיים רבים, והוא הופך את שני הצדדים לפגיעים מאוד. ולא במקרה החוקרים שדנים באימהות מתאימים שוב ושוב את האופי הפתולוגי שמאפיין את היחסים בין האימא לבין ילדיה. פרויד למשל דיבר על הצורך של האימא, על הצורך של הבן לנתק את עצמו מאימו כדי לעצב את זהותו. וג'וליה קריסטבה, אחד הקולות הפמיניסטיים היותר מעניינים ב-20 השנים האחרונות, אם כן, קריסטבה מנסחת זאת בצורה קיצונית יותר, על הילד להרוג במרכאות את אימו כדי לזכות בעצמאותו. חוקרות אחרות כמו ננסי צ'ודורוב, ג'סיקה בנג'מין ואחרות, מתארות את הסכנה הגדולה שכרוכה גם לבנים וגם לבנות מצידה של אימא שמוותרת, מה שנקרא stay home mother, אימא שמוותרת על עיסוקיה האחרים והופכת את האימהות לתפקידה היחיד. מעניין שחוקרת ישראלית, פסיכולוגית ישראלית בשם ענת פלגי הקר, פרסמה לפני כמה שנים ספר מרתק שנקרא מאי מהות, אי מהות, אי מקף מהות לאימהות, והיא מתארת את המורכבות של הקשר בין הילד לילדיה מנקודת הראות של האימא דווקא, לא של הילדים, והיא דוחה את ההנחה שקיומה של אהבה אימהית זה נתון אקסיומטי, ואילו היעדר אהבה אימהית הוא מצב פתולוגי. אני מצטט: המחשבה על האהבה האימהית כאקסיומה היא אחד התוצרים של תפיסת האימהות כטבעית, כביולוגית הכרחית. עם הנחת יסוד כזאת, ממילא נתפסת האהבה האימהית כאינסטינקטיבית, והיעדרה של אהבה כזו כסימן לשיבוש. אבל הדרך של האימא לבנות בתוכה את דמותו של ילדה עוברת דרך פיצול תחושותיה כלפיו. בראשית אימהותה או במצבים מעוררי חרדה, עליה להפריד בין הרגשות השונים המתעוררים בה, בין אהבתה ודאגתה לילדה ובין איבתה כלפיו. סוף ציטוט. כלומר, מה שהיא אומרת זה שהיכולת להכיל את האמביוולנטיות הזאת היא מהותית למצב האימהי. מכאן אף המחשבה שאחד המאפיינים המרכזיים של האימהות הוא מרכאות סוד החלת הקונפליקטים. כאן אני רואה קהל שבתוכו יש לא מעט אימהות. בפלורידה שבה עסקתי עם סטודנטים, סטודנטיות בנות 20-22, הכיף היה בין השאר לפקוח להם את העיניים. לא פעם באו אליי סטודנטיות שהודו לי על כך, שפתאום כל הפחדים שלהם בקשר לאימהות מתברר שהם לא יחידות, אלא שיש, זאת אומרת, שהמצב הזה ששוב ושוב במדיה האמריקאית מתואר כמצב של הרמוניה וכו' וכו', הם הרגישו שיש עוד שותפות לחרדות ולדאגות שלהן. כדאי אולי להתעכב על מה שפלגי הקר כותבת כאן, כי היא כותבת: המחשבה על אהבה אימהית כאקסיומה היא אחד התוצרים של תפיסת האימהות כטבעית, כביולוגית הכרחית. סוף ציטוט. מה זאת אומרת? אימהות היא לא דבר טבעי, היא לא דבר אינסטינקטיבי, ביולוגי הכרחי?
ובכן, המחקר המודרני אומר שלא בהכרח, שלמעשה האימהות היא פועל יוצא של חינוך, של תרבות. ופלגי הקר מבטאת כאן את אחת התפיסות המקובלות ביותר במחקר היום, תפיסה שאומרת שאימהות היא לא בהכרח טבעית, אלא היא תוצר של תרבות מסוימת. כלומר, היא משקפת תפיסות תרבותיות, דרכי חשיבה כאלה או אחרות, והיא לא דבר אינסטינקטיבי, היא לא דבר שהוא טבעי במרכאות. בעקבות ספרה המפורסם של אדריאן ריץ', יילוד אישה, נהוג היום לדבר על מוסד האימהות, כלומר על אימהות כמוסד חברתי שמביע את כלל האמונות והדעות והערכים והמנהגים הקשורים באימהות בחברה מסוימת. זאת אומרת שאני, שוב, הייתי הרבה שנים בארצות הברית, ושם אפשר לראות בצורה מאוד ברורה שהאימהות של נגיד אישה לבנה מהמעמד הבינוני שונה לגמרי מאימהות של נשים שחורות או של נשים מקסיקאיות וכו וכו. כדי להבין את התפיסה הזאת צריך לזכור שכל אחד מאיתנו הוא קודם כל פרי התרבות שבה הוא גדל. ויש הרבה דברים שאנחנו חושבים שהם לגמרי אינסטינקטיביים, אבל גם הם תוצר של תרבות מסוימת. למשל, איך מתעדשים בעברית? איך מתעדשים בעברית? אפצ'י, נכון? באנגלית מתעדשים אחרת. אצ'ו, אין פי, אצ'ו. או הלכתי וקיבלתי מכה ברגל. איך, כשאנחנו מקבלים מכה, מה, איך אנחנו, תגובה לגמרי אינסטינקטיבית בעברית. מה, איי. ואיך, איך נאנחים ו... אוץ'. איך, איך עושה כלב באנגלית? וף וף. ותחשבו, יש הרבה דברים שאנחנו חושבים שהם לגמרי אינסטינקטיביים, ולמעשה הם תוצר של, של התרבות שבה אנחנו גדלים. הטענה היום שהאימהות, כפי שאנחנו מכירים אותה ב-200 השנה האחרונות, סליחה, האימהות כפי שאנחנו מכירים אותה במערב, היא לא האימהות הטבעית, כי זאת אימהות שהופיע רק ב-200 השנה האחרונות. אימהות שהיא פועל יוצא של המהפכה התעשייתית. המהפכה התעשייתית חייבה למעשה את ההפרדה בין הבעל שיוצא מחוץ לבית כדי להסתכר, לבין האישה שנשארת בבית כדי לגדל את הילדים, את ילדי המשפחה. כל ההפרדה הזאת בין הפרטי לציבורי, כשהאישה מזוהה עם הפרטי והגבר עם הציבורי, היא פועל יוצא של המהפכה התעשייתית. במילים אחרות, האימהות, כפי שאנחנו מכירים אותה היום, מה שמכונה בספרות המחקרית, intensive mothering, אימהות אינטנסיבית, האימהות הזאת היא בת 200 שנה לכל היותר. יש מחקרים היסטוריים על האופן שבו גידלו ילדים ביוון או ברומא, או אפילו בצרפת במאה ה-17 וה-18, היחס שונה לגמרי. בצרפת במאה ה-17 וה-18, הילד הראשון היה היורש של המשפחה, ולכן היה חשוב מאוד לאימא לגדל אותו, להעריף עליו אהבה, כי בסופו של דבר הוא יכול היה לרשת את האבא ולהיות אחראי על האימא. אבל ילדים אחרים נשלחו למשפחות אומנות, לאומנות כפריות, למניקות כפריות, לעתים never to be seen again, לא ראו אותם יותר. טל איראן, הפוליטיקאי הצרפתי המפורסם, צלה כל ימיו בגלל היחס שבו הוא קיבל מצד האומנת שאליה הוא נשלח. תקראו את הספר של אליזבת בדינטר וגם אהבה, שתורגם לעברית מצרפתית ויצא בהוצאת ספריית פועלים באמצע שנות ה-80, ותגלו תמונה שונה לגמרי של האימהות ממה שאנחנו רגילים לחשוב עליה היום. והיא קוראת לספר וגם אהבה, כי היא מראה איך האימא הייתה מתייחסת לילד הבכור ואיך לילדים האחרים, והיא אומרת שבאימהות הייתה מעורבת גם אהבה, אבל גם שיקולים אחרים לגמרי, שיקולים כלכליים ושיקולי ירושה וכו' וכו'. יש ספר מרתק של אליזבת וורנר, היא ילדה בצרפת, זאת אומרת, היא
התחתנה בתורפת, ילדה שני ילדים בתורפת, ואז חזרה עם בעלה לארצות הברית, וגילתה שבצורפת היא הייתה מאושרת, ולעומת זאת בארצות הברית היא אומללה. כי כל היחס, כל התנאים לגדל ילדים בצורפת, היו הרבה יותר נוחים וקלים מאשר בארצות הברית. היא כתבה ספר בשם Perfect Madness, Motherhood in the Age of Anxiety. לגבי הטבעיות של האימהות, צריך לציין שהיום בארצות הברית כל אישה חמישית בוחרת לא ללדת. לא בגלל סיבות ביולוגיות, אלא בגלל סיבות אחרות לגמרי. זה לא מסתדר עם הרצון שלה להגשים את עצמה כאומנית או כמשהו אחר, או כל סיבה אחרת. זה לא משתלב בכל אישה חמישית. יש בארץ המצב שונה, אני אדבר על כך. יש ספר מעניין של אורנה דונת שמדברת על נשים בארץ שבחורות לא ללדת ילדים, והיא מדברת על כך שבארץ קיים מצב שהיא מכנה אותו הורות כפויה. לא תמיד, אבל יש כאילו איזה לחץ חברתי, יש לחץ בארץ שגורם לכך שנשים שבאופן טבעי אולי היו מעדיפות שלא ללדת, בסופו של דבר כן מתחתנות ויולדות. ונדמה לי שגם זה עשוי להיות אחת הסיבות לאופן שבו אימהות מתוארת בסיפורת העברית. עכשיו, שוב, אני עדיין ברובד של המניעים הכלליים לגבי אימהות. אחד הדברים שבולטים בסיפורת הפמיניסטית של ה-20-30 שנה האחרונות, זה לא רק האמביוולנטיות שקשורה ליחסים בין האימא לילד, אלא גם לעצם העומס הגדול שכרוך באימהות, או בעבודת האימהות, המאזרינג, ולמתח שנוצר בין אימהות לבין צדדים חשובים אחרים בחיים של האימא, קריירה, חברים וכו' וכו'. האספקט הזה מאוד מודגש במחקר הפמיניסטי, יש לי כאן רשימה שלמה של ספרים שעוסקים בנושא, אולי אזכיר רק את הספר של פצ'יס, The Quinzio, The Impossibility of Motherhood. היא מדברת על כך שאנחנו באמריקה מחנכים את הילדים מגיל צעיר לשוויון גמור בין הילדים והילדות, בין הנערים והנערות, כך בתיכון, כך באוניברסיטה, עד שזה מגיע לנישואים ולאימהות, ופתאום היא אומרת, כל מה שלימדנו אותם מתברר כלא רלוונטי. שום דבר שהכנו אותם לא מכין אותם לעומס העצום של האימהות. עכשיו, אני עצמי צריך לומר, מכיוון שהנושא הזה מאוד עניין אותי, כשכתבתי את המחקרים האלה, ממש התרדתי את החברות הקולגות שלי, הנשואות, וניסיתי ושאלתי אותם, חלקן פמיניסטיות מושבעות, שאלתי אותם על החוויה האימהית שלהן. שוב ושוב הם אמרו לי, שום דבר לא הכין אותנו למה זה אומר להיות אימא, איך זה ישפיע על החיים שלנו, זאת אומרת, שום דבר לא הכין אותם לאנרגיה העצומה שכרוכה בעניין הזה. אם כן, עד כאן לגורמים כלליים שקשורים למתח או לאופן שבו אימהות מתוארת בסיפורת העברית, ואני רוצה עכשיו לגעת בכמה גורמים יותר ישראלים, יותר ישראלים ספציפיים. קודם כל, המהפכה הציונית הייתה, כפי שהראו רבים, מהפכה גברית בעיקרה.
השאיפה, אתם יודעים שהציונות רצתה ליצור אדם יהודי חדש, וההגדרה הזאת היא באמת אדם יהודי חדש, אבל לא אישה יהודייה חדשה. האימהות ועבודת האימהות לא היו חלק מן המהפכה הזאת, וחלוצות שהגיעו ארצה בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, עם הסיסמאות הסוציאליסטיות על שוויון בין המינים וכו וכו, מאוד התאכזבו. תסתכלו, יצאה אנתולוגיה מאוד מעניינת שערכה יפה ברלוויץ מאוניברסיטת בר אילן, הכותרת שלה, שאני אדם ואדמה, סיפורי נשים עד קום המדינה. יש שם 27 סיפורים, אפילו אחד מהם לא מתאר אימהות מאושרת. בחמישה מן הסיפורים הגיבורות או מתאבדות או חושבות על התאבדות. כדאי להזכיר ספר של ג'ורג' מוסה, לאומיות ומיניות באירופה המודרנית, ספר שתורגם לעברית ויצא לפני כמה שנים בהוצאת מרכז שזר, והוא מתאר את הציפיות, מוסה מתאר את הציפיות מגברים ונשים בתוך תנועות לאומיות, מה קורה כשאומות נולדות, ומה שהוא מצא זה שבמצבים כאלה, באומות שונות הציפיות החדשות הן בעיקר מגברים, מצפים מהם להקרבה, לסבל בשם העניין הכללי, מה מצפים מנשים? ללדת. סליחה? כן, ללדת, וזה מאוד אופייני מבחינה הזאת מה שקרה בקיבוץ, הרי הקיבוץ, הקיבוצים נוסדו על, בתחת תסמות של שוויון וכו וכו, ונשים מהר מאוד מטעו את עצמן איפה? במטבח, ומטפלות, או המתקדמות יותר היו גם מורות, כן? יש סיפור מעניין של יהודית הררי, יהודית הררי הייתה נשואה להררי, אחד ממייסדי תל אביב, אחד ממייסדי אחוזת בית. יש לה סיפור, והיא הייתה אחת מהמורות בגימנסיה, עד שנכנסה להיריון וילדה. יש לה סיפור בשם חבריה. חבריה זה עצמאות. והיא מתארת את החיים המאושרים שלה, עד שהיא נכנסה להיריון וילדה, ונאלצה לעזוב את עבודתה. וזה סיפור די מדהים, כי בסוף הסיפור נערכת המהפכה של הטורקים הצעירים ב-1908, שבעקבותיה הסולטן הטורקי נאלץ להכריז על משטר חוקתי חדש, ובארץ כולם חוגגים כי יש אולי סיכוי לתנועה ציונית וכו וכו. היא יושבת בבית החולים ורואה הלוויה של אישה ערבייה שמתה בלידתה, והיא אומרת לעצמה באירוניה, כן, גם היא זכתה לחאוריה, גם היא זכתה לעצמאות שלה. זאת אומרת, המוות של האישה הזאת בלידתה הוא סוג של עצמאות מן האימהות, מכבלי האימהות. והסיפור מסתיים בסדרה של שאלות רטוריות. כל חטאה שהיא הייתה לאם, למה בעלה ובנה לא כובשים את עולמה? למה אינה מסתפקת בבית כמו שאר חברותיה? למה גם עכשיו, כמו בילדותה, היא חולמת על יצירה, על עשייה, על עצמאות? למה היא שוב מחכה להיות חופשייה? כלומר, האימהות היא ההפך מחופש, ההפך מעצמאות, ההפך מהקריירה שלה. עכשיו, אותו דבר, מלחמת העצמאות והקמת המדינה יצרו בקרב אנשים ציפיות של שוויון ועצמאות שלא התגשמו ורק החריפו והעצימו את התסכולים שהיו כרוכים באימהות. הרומן שעוסק בנושא הזה בצורה המגובשת והעשירה ביותר, זה הרומן הראשון של המלא הקנה קרמון, אני מקווה שלפחות חלק מכם מכירים אותו, וירח בעמק האלון. עכשיו, מה שנראה לי שמייחד את תיאורי האימהות בסיפורת העברית, היא העובדה שלפנינו תופעה שאפשר לחנות אותה, מה שנהוג אותנו לחנות הדור השני. אצלנו כשמדובר על הדור השני, בדרך כלל מדובר על הדור השני של
פליטי השואה. הטענה שלי שמדובר כאן בתופעה רחבה יותר, ולמרות שההכללה הזאת לא נכונה לגבי כל היוצרים והיוצרות שאני מזכיר כאן, ניתן לומר באופן כללי שייצוגיה של דמות האם בסיפורת העברית החדשה הם אחד מסימני התמטיים של הסיפורת של בני הדור השני. בין אם מדובר בבני חלוצים שהגיעו ארצה בעשורים הראשונים של המאה ה-20, בין אם מדובר בילדים של ניצולי שואה, ובין אם מדובר בבני מאגרים אשכנזים או מזרחיים שהגיעו לארץ לפני מלחמת העולם השנייה או לאחריה. אני אתן לכם אולי שתי דוגמאות. הסיפורת של בני הדור השני של הקיבוצים והסיפורת של הדור השני המזרחי. יש למשה שמיר סיפור יפה שנקרא עד אור הבוקר, והסיפור מספר על חבר קיבוץ בשם גרשון ועל ילד בשם עמוס. עמוס הוא בן 6, אמו עזבה את הקיבוץ לפני כמה שבועות כי הקיבוץ החליט שאי אפשר להמשיך להעסיק אותה כמורה לפסנתר, צריכים אותה במקומות אחרים, והיא מאוד התרגזה ועזבה את הקיבוץ. ואביו של עמוס, כפרי, הוא סדרן העבודה, אין לו מושג מה קורה עם עמוס, ומי שמטפל בו זה גרשון. גרשון רווק, הוא אחראי על מכונת המיון של הקיבוץ, ועמוס מאוד מתעניין במכונת המיון הזאת, ובא לגרשון בערבים. ועכשיו, בערב, כשגרשון הולך לחדר האוכל, כדי להודיע שהוא צריך עובד נוסף למחרת, הוא מערער על עמוס שנשאר לבד עם המכונה. אני מצטט. הפעות יישאר כאן, יושב ויסתכל בעיניים מלאות לב על המכונה העומדת. יחלום. מתי יחלום על אמא? כלומר, גרשון יודע שעמוס חולם על היום שבו ירשו לו להפעיל את המכונה בעצמו, והוא תוהה מתי החלומות של עמוס יאבדו את האספקט הקיבוצי שלהם ויפנו לאפיק הפרטי כיאה לחלומות. ומתברר שעמוסים כן חלמו על אמא, גם אם לא דיברו על כך בילדותם, וכשגדלו התחילו לכתוב על האם החסרה ועל חלומותיהם עליה. המגמה הזאת הולכת ומתחזקת בסיפורת העברית בעשור האחרון, והיא משתלבת יפה עם המגמה האוטוביוגרפית שמציינת את הסיפורת העברית בשנים האחרונות. אזכיר כאן בין השאר את הספרים של נורית זרחי, משחקי בדידות, נועה זית, ארבע אחרי הצהריים, יעל נאמן, היינו עתיד, ואורנה גולן, ילדה של קיבוץ. מתוך צניעות, אני לא מזכיר את הספר שלי, שבעה. אגב, אתם מכירים חלק מהספרים שהזכרתי? ודאי את יעל נאמן היה מאוד פופולרי. עכשיו, דוגמה בולטת אחרת מהווה הסיפורת של הסופרים המזרחיים. יוצרים כמו רונית מטלון, בחיפה בטח מכירים את רונית מטלון, נכון? לאה עיני, סמי ברדוגו, אני מתכוון לרומנים של מטלון כל צעדנו, לאה עיני ורד הלבנון, אבל גם סדום אל, סמי ברדוגו, למשל ברומן זה הדברים. אנחנו רגילים לחשוב על האמא המזרחית, כעל האמא בעלת הלב החם והמאכלים החמים וכו וכו. האמא הזאת לא מופיעה בספרים האלה. הם מתארים אמהות חסרות השכלה שמתקשות להשתלב בתרבות החדשה שאליהם הגיעו, והעובדה הזאת מקשה מאוד על תפקודן כאמהות. הם מתארים אמהות שהם מתביישים בה, ורק בבגרותם הם מחפשים דרך להשלים איתה. אולי זה הדברים של סמי ברדוגו, מי שמכיר? אני מאוד מציע. הוא מספר על, זה גם כן רומן במידה רבה אוטוביוגרפי, הוא מספר, זאת אומרת, הגיבור בספר הזה הולך לבית האבות שבו אמו מופיעה, והוא מאוד כועס עליה. מדוע? כי היא לא יודעת עברית, והוא מרגיש שחוסר היכולת שלו להשתלב בחברה הישראלית, כמו גם העובדה שהוא לא יודע אם הוא
זאת אומרת, אין לו זהות מינית ברורה. הוא ספק הומוסקסואל, ספק לא. הוא חושב שזה בגלל שאמו לא ידע עברית, ויש לו רעיון, הוא יוציא אותה כמעט בכוח. והוא לוקח אותם לבית הישן שלהם, והוא רוצה לכפות עליה ללמוד עברית. הוא הכין שם כבר גירים ועפרונות ולוח, והוא מציע לה הסכם, אני אלמד אותך כל יום את האותיות, ואנחנו נבלה גם כאילו זמן איכות יחד. האמא מוכנה להסכם הזה, בתנאי שיתספר לו סיפור על ילדה. ילדה שעברה ילדות קשה מאוד, כי היא התייתמה בגיל צעיר, והמשפחה שלה, במקום לעזור לה, זרקו אותה מאחד לשני, וככה היא עברה מארץ לארץ, ובקיצור, לא הגיעה אף פעם לבית ספר. ובסופו של דבר, היא כמעט לא לומדת עברית, אבל הוא לומד להכיר אותה. והוא לומד להעריך אותה. ולמעשה, התמונה שמסיימת את הרומן, רואים אותו שוכב על המיטה, למעשה כאילו בתמונה של עובר, כאילו הוא עצמו נולד מחדש, והאימא שלו נולדת מחדש, אבל שוב, לא כאימא ישראלית, אלא כאימא שמדברת ערבית, והגיעה אימא, זאת אומרת, במקום שהוא יהפוך אותה לאימא ישראלית, נוצר מצב שהוא מבין אותה כעת טוב יותר, עכשיו, כן, שוב, מבחינה היסטורית צריך לזכור שהעלייה ארצה יצרה שבר ברצף הדורי, הרחיקה בנות מהמסורת של האימהות שלהן, ואילצה את האימהות להסתגל למציאות חדשה ולתרבות לא מוכרת, וזו סיטואציה שהולידה לא מעט משברים אישיים שהייתה להם השפעה רבה על מערכת היחסים שבין אמהות לילדיהן. תחשבו למשל על עמוס עוז ועל אמו. העלייה ארצה יצרה מצבים שהרבה פעמים הבנות הפכו להיות לאמהות של האמהות שלהן. ויודעים איפה זה מופיע הרבה? אצל מי? סביון ליברכט. אולי בחצי תריסר סיפורים שלה, האמא, הבת מתוארת למעשה כאמא של אמא. תפוחים מן המדבר למשל, הסיפור, כן? האמא, הבת נותנת לאמא שלה לשתות משהו, והאמא נחנקת, והבת תופחת על גבה, כאילו שהיא הייתה הבת שלה, ואחרי זה גם כשהיא משכיבה אותה לישון, עכשיו, בספר הראשון עסקתי בעיקר בשאלה מה קרה לאמא היהודייה. הספר השני נקרא הבריחה מן האימהות ואליה, והכותרת מלמדת על נושא הספר, כי מצד אחד אני ממשיך לעסוק כאן באימהות שבורחות מן האימהות, ומצד שני אפשר לראות בעשר השנים האחרונות גם סוג של השלמה עם האימהות. האימהות היא כבר לא רק דבר שבורחים ממנו, אלא גם דבר שבורחים אליו, אוקיי? אם כן, דוגמה לבריחה עם האימהות, שלושה רומנים שבהם האימהות נוטשות את הילדים שלהם, דוד שיץ, העשב והחול, מישהו מכיר? אני מאוד מאוד ממליץ, דוד שיץ כתב למעשה רומן טוב אחד, זה העשב והחול, זה הרומן הראשון שלו. אני לא יודע, הוא היום במצב של דמנציה מוחלטת, אי אפשר לתקשר איתו. אחרי העשב והחול הוא פרסם עוד כחצי תריסה רומנים שחלקן לא ראוי לקריאה, אבל העשב והחול הוא פשוט רומן נפלא. ומי שלא מכיר, אני מאוד ממליץ. אילנה ברנשטיין, הרומן הראשון שלה הוא גם כן לא רע, שהראה כסותה ועונתה, ומירה מגן, אני מתאר לעצמי שאת מירה מגן מכירים יותר, רומן בשם פרפרים בגשם. בשלושת הרומנים האלה, הגיבורות עוזבות את הילדים שלהם בגיל צעיר מאוד,
והילדים פוגשים אותם אחרי 20-25 שנה, בתקווה נואשת להבין מה קרה, למה עזבו אותם, ובשלושתם אין שום תשובה. בשלושתם התשובה הכללית היא שהאימהות האלה פשוט רצו לחיות. הילדים הפרידו בינן לבין החיים. בין אם החיים זה סתם לחיות חיים של נוודות מאושרת, בין אם החיים זה להיות חוקרת בקמברידג' באנגליה. אוקיי? עכשיו, מה שמעניין זה שבשלושת הרומנים אפשר לראות כאילו היוצרים למדו את תיאוריית ההתקשרות, attachment theory. Attachment theory זה אחת התיאוריות היותר מעניינות בתקופה שאחרי פרויד. מי שלא מכיר את התיאוריה הזאת, אני מאוד ממליץ, זו תיאוריה שיש בה אינטואיציות פסיכולוגיות מרתקות. באופן כללי, מה שהם אומרים זה ש-60% מהילדים מקבלים בשנותיהם הראשונות מספיק אהבה, מספיק תמיכה, והם מסוגלים אחר כך לפתח עצמאות, לפתח עצמיות משלהם, אין להם בעיות ביצירת קשר עם המין השני וכו'. עכשיו, ה-40% הנותרים, יש כאלה שמפתחים תלות יתר, זאת אומרת, אתם אומרים להם מילה טובה ונדמה להם כבר שהצעתם להם ניסויים, תחשבו על הגיבורות של המליה קנה קרמון, למשל, שיש בהם תלותיות עצומה, ו-20% אחרים הם כאלה שאלה הכי מתאים ואלה למעשה הכי פגועים, הם מגיל צעיר מתנהגים כאילו כבר בוגרים, הם לא צריכים שיעזרו להם. אתם מציעים להם משהו? לא, הם לא צריכים. אתם רוצים לחבק? לא, הם בסדר, הם לא צריכים. ואלה הם הכי פגועים, זאת אומרת, למעשה הם לא מתבגרים, מכיוון שהם כאילו התבגרו כבר בגיל שנתיים שלוש, הם למעשה לא מתבגרים אף פעם. דוד שיץ מתאר את זה נפלא, ולמעשה בכל שלושת הרומנים שהזכרתי, יש פיתוח מרתק של התיאוריה הזאת, של תיאוריית ההתקשרות. עכשיו, אני אדבר בקצרה לגבי הבריחה אל האימהות. ספר אופייני זה הספר של האחרון של צרויה שלו, שארית החיים. סליחה? אני לא אוקיי, סליחה. אם כן, שארית החיים, אגב, אהבתם את שארית החיים? אני חושב שאני אחד הבודדים שלא מת על הספר הזה. אני חושב שהבעיה בספר הזה, שהוא מחזיר את הפמיניזם כמעט 100 שנה לאחור. זאת אומרת, הוא מזהה נשיות עם פוריות, או נשיות עם אימהות, כל מה שהפמיניזם ניסה ללכת נגדו, אז פה יש לנו גיבורה שלא מוצאת עניין בזוגיות שלה, לא מוצאת עניין בקריירה שלה, הדבר היחידי שיכול להעניק משמעות לחיי העלובים, זה אם היא תהפוך מחדש לאימא. טוב, אגב, צרויה ברעיון הסבירה שהתחילה לכתוב את הספר אחרי שהיא נפגעה, אתם יודעים שהיא נפגעה באירוע טרור, וזה הסבר מצוין לרצון כאילו להפוך עוד פעם לאימא, אבל ההסבר הזה לא מופיע בספר, וההסברים שמופיעים בספר בעיניי הם פשוט לא קניתי אותם, זאת אומרת, זה באמת כאילו לקחת את לסובב את הגלגל הפמיניסטי לנקודת המוצא שלו. עכשיו, אולי כדאי להזכיר שוב בעניין הזה של הבריחה אל האימהות, נובלה מאוד יפה של יהודית קציר, והעננים נושאים.
מישהו מכיר? ועננים נושאים נושאים, הגיבורה בעננים נושאים נושאים נמצאת באיזה משבר. היא לא מצליחה, זאת אומרת, היא עובדת כאומנית, היא לא מצליחה בציורים שלה, היא לא מוצאת עניין לחייה. ואז היא נוסעת מתל אביב לחיפה לראות את דודתה, קרובת משפחתה האחרונה, דודתה בשם רות, ובאותה הזדמנות היא גם קופצת לפגוש את המאהב הראשון שלה. ובסופו של דבר היא מוצאת שרות, איבדה את הרצון לחיות, היא נותנת לה כדורי שינה שהיא גונבת מהמאהב שלה, היא עוזרת לה לקלף אותם, ולמעשה כשהיא מגיעה בערב, כשהיא חוזרת לתל אביב, היא שומעת שהדודה מתה, ובסופה של הנובלה, היא חולמת על מצב שבו היא בהיריון, זאת אומרת, היא בהיריון, היא חולמת על עצמה כשהיא במרפסת שלה, עם בטן מלאה, עם חזה מלא, הצמחים שלה שקודם לכן נבלו, הכל פורח, הכל, והיא חולמת על מצב שבו היא תלך על חוף הים עם משפחתה, כשהתינוק צמוד לגופה במנסה. עכשיו, המשפט הזה של התינוק שדבוק לגופה במנסה, חוזר מילה במילה על תמונה שהיא ראתה קודם לכן, לא קודם לכן, היא ראתה בגן חיות, כשהיא הייתה בילדותה, הולכת לגן החיות עם רות, ולמעשה נוצרת כאן הגבלה מאוד מעניינת בין קופה, שמחזיקה את העובר שלה צמוד לגופה, לבין האופן שבו הגיבורה רוצה להחזיק את בנה העתיד להיוולד. זאת אומרת, יש כאן שוב חזרה לאימהות כאל משהו נכון, משהו טבעי, משהו שהוא חלק מסדר העולם, ומשהו שהוא נכון, שהגיבורה מרגישה שהוא נכון לביולוגית. והמשמעות של הסיפור הזה נמסרת בעזרת אנלוגיות מאוד עקיפות, נדמה לי בין השאר משום שיהודית קציר לא רצתה שיאשימו אותה בתפיסות אנטי-פמיניסטיות, כן? אבל באופן ברור האימהות נתפסת כאן כתהליך טבעי ומשהו שצריך לשאוף אליו. עכשיו, אני יכול לדבר עד חצות. ניצה, כמה? אולי כשאני אדבר עוד רבע שעה ואז נפתח דל שאלות? תודה רבה רגע, הוא ידבר. אני רוצה להגיד שאנחנו רק רואים כמה לא קראנו בספרות העברית, כן? כל כך הרבה יש מה לקרוא. אבל לגבי האימהות שלא מממשת את עצמה, אז היו לנו כבר כמה וכמה מעניין. ניצבת בשנה, בשבוע הקודם, אישה שלא מימשה את עצמה, אבל אולי היא תברח אל האימהות ברגע שהיא תרגיש שהווסת חוזר אליה. ולפני כן היה לנו את הנשים היפניות, שגם הן, כמו האמריקאיות, מחליטות לא ללדת כדי לא להיכנס בסד האימהות. אז אנחנו רואים שהפמיניזם, לא יודעת, אולי אני שבלי משים, שמתי שלוש הרצאות בזו אחר זו שעוסקות באימהות ובבעייתיות של האימהות ובשבירת המיתוס של האימהות. האימהות שנתפסה כמשהו לחלוטין טבעי, אינסטינקטיבי. זה ברור שאמא אוהבת את ילדיה, רוצה להיות
הנה יש לנו פה שבירת מיתוס. אז בוא תגיד עוד כמה דברים ונפתח את הרצפה וגם את היציע לשאלות. אתם בינתיים תחשבו על שאלות, בבקשה. אני תרצה בכל זאת עוד כמה דקות. ניצה? בסדר, כן, כן. אוקיי. זאת אומרת, אני מבין שיש לנו, שאנחנו פה עד 10, נכון? אוקיי. מבחינתי, אתם צריכים להבין, אני איש של ספרות. המחקר שלי הוא לא מחקר סוציולוגי או אנתרופולוגי. מבחינתי, הכיף בנושא הזה הוא בין השאר שלפעמים צריכים לעשות ניתוח ספרותי מאוד קפדני כדי לראות כדי לראות מה תפיסת האימהות ביצירה מסוימת. ואתן לכם שתי דוגמאות, ובזה אסיים אולי. הרעיצה הרעה, הנובלה, אולי הנובלה הטובה ביותר של עמוס עוז. הגיבור הוא ילד בשם הלל, אביו, הנס, והאימא, היצירה מתחילה בכך שהם הולכים לנשף, ברית, לנשף, ובו האבא עוזר לליידי ברומלי להתאושש, ואז מזמינים אותם לנשף מאי בירושלים. בנשף, האימא רוקדת עם, האימא עצמה היא לא ציונית, היא הגיעה ארצה כדי ללמוד, אבל התכוונה, התיישה מהר מאוד מירושלים, התכוונה לנסוע באונייה לארצות הברית, אבל בגלל מלחמת העולם השנייה, האונייה לא מגיעה ארצה, והיא פשוט, היא נתקעת בישראל, והיא בסופו של דבר מתחתנת עם הנס, אבל היא לא מאושרת. בנשף הזה שאליו הם מוזמנים היא מאושרת, היא רוקדת עם כולם, ובסוף הערב היא בורחת עם האורח הכבוד של הנשף, הגנרל סאטרלנד, היא בורחת איתו, בלילה הם ישנים במלון קליה לשפת ים המלח, ואחרי זה הם ממשיכים לבומבי וכו וכו. האמא נעלמת. הילד הלל באותו ערב נשאר עם שתי שכנות, מדם יברובה ועוד, שכחתי מה שם השכנה השנייה, גם כן, אם כן, עכשיו, שתי השכנות האלה, מתוארות בעקיפין כאנלוגיות לאימא. האימא נותנת לו לאכול ביצה קשה, הם נותנות לו לאכול ביצה קשה, האימא רוצה לברוח מהארץ באונייה ולהגיע לארצות הברית, אחת מהחיות האלה אחרי המלחמה נוסעת באונייה ומגיעה לארצות הברית ומתאבדת, למעשה כמו שהאימא מתאבדת. אז יש כאן אנלוגיה מאוד ברורה בין האימא לבין שתי השכנות האלה. עכשיו, בערב שבו, בערב של הנשף, כשהאימא רוקדת ובורחת עם האדמירל הבריטי, שתי השכנות נותנות לילד לאכול, ואחרי זה מרדימות אותו, ואז כשנדמה להם שהוא ישן, הן מורידות ממנו את מכנסי ההתעמלות, ו מתחילות ללטף אותו, ללטף את עברו עד שהוא חווה לראשונה בחייו אורגזמה. עכשיו, אם אנחנו חושבים על האנלוגיה בין האימא לבין שתי השכנות האלה, אי אפשר להימנע מהמחשבה שבעקיפין, מאחורי שבעת סעיפין, מרומז כאן תהליך של גילוי עריות בתוך המשפחה. אם האמא היא מקבילה לשתי השכנות האלה, יכול להיות, או מה שמרומז, זה שזה מה שקרה, מה שהיה הולך בין האמא לבין הילד.
מי שמכיר את הרומן של עמוס עוז, סיפור על אהבה וחושך, לא את הרומן, את הרומן האוטוביוגרפי שלו, גם שם יש במפורש רמזים לגילוי עריות. אם כן, מה שאני אומר הוא ש... ושוב, אני יכול להביא סימוכים רבים נוספים לעניין הזה, זה לא המצאה שלי, זה גם דבר, הרצאה שנסעתי אותה בפילדלפיה, בכנס שבו גם עמוס עוז השתתף. אם כן, מה שאני אומר, שהנושא של אימהות, הוא לא עומד מבחינתי בניגוד לחקר הספרות, אלא להפך. מבחינתי, הכיף הוא לעסוק במחקר ספרותי, כשהנושא הוא הנושא של האימהות. אתן לכם עוד דוגמה. הרומן השני של אליונורה לב, בוקר ראשון בגן עדן, אף אחד כאן לא קרא אותו. יש אצבע? יופי. בפעם הבאה שאני אבוא להרצות, אני מקווה שיהיו יותר אצבעות. זה רומן נפלא. פשוט רומן נפלא. בכלל, הייתי אומר שאם הייתי צריך להצביע על שתי היוצרות הבולטות בסיפורת העברית החדשה, זה בלי ספק רונית מטלון ואליונורה לב. כל השאר בעיניי הם מי שמתקרבת אולי זאת לאה עיני, אבל השאר הם בדרגה פחות. בכל מקום, הרומן השני של אליונורה לב מתאר אישה בסוף החודש התשיעי להריונה, כשהיא הולכת מבית קפה בדיזינגוף לביתה בתל אביב. בדרך תוקפים אותה צירים, ובסופו של הערב היא מגיעה לבית היולדות שהיה בקריה, היום כבר הוא, אני חושב שהוא כבר לא בקריה, והרומן כולו הוא למעשה המונולוג של הגיבורה באוזני העובר שלה. היא מספרת לו על חייה. עכשיו, מה מצאתי כל כך מעניין ברומן הזה? כשהציר השני מפיל את הגיבורה, הציר השני הוא כל כך כואב שהגיבורה קורעת על ברכיה ונופלת, ואז איש זר ניגש אליה ועוזר לה לקום. והנפילה הזאת והאיש הזר שניגש אליה הזכירו לי את אביה דולורוזה ואת האדם שניגש לישו ועוזר לו לקום. לאור הרמיזה הזאת, לאור האלוזיה הזאת, קראתי עוד פעם את המסע הזה, והתברר לי שבאמת כל המסע מבית הקפה לבית היולדות הולך בעקבות אביה דולורוזה של ישו. זאת אומרת שעל פי הרומן הזה ועל פי תפיסת האימהות שלו, הבטן ההרה כמוה כצלב שהאישה, ולא הגיבורה הזאת, אלא כל אישה נושאת על גבה. זאת אומרת, יש כאן תפיסה של האישה כקורבן למעשה של החברה. מבחינה הזאת זה נושא מאוד מעניין, כי נגיד כשעמוס עוז או דוד שיץ מתארים את הגיבורים, או הייתי אומר באופן כללי, כשהסיפורת העברית רוצה לדבר על קורבן, הסופרים, היוצרים, היוצרות, הרבה פעמים בוחרים את הקורבן האולטימטיבי, את ישו. אצל עוז ואצל שיץ, הקורבן הוא הילד. אצל אלונורה לב, הקורבן היא האישה. זה ככה גם ברומן האחרון שלה. אני מאוד ממליץ לקרוא את הדברים שלה. אם מישהו מכיר רומן של בשם יולה שיצא לפני שנתיים של אלווין סמסינג, שמה בצורה מאוד מעניינת גם האמא וגם הילד מתוארים כישו. זאת אומרת, האמא היא קורבן, הילד הוא קורבן. זאת אומרת, כל השאלה הזאת של מי הקורבן היא שאלה שכאילו מתקיים איזה דיאלוג איזה בסיפורת העברית של 20 השנה האחרונות בשאלה הזאת. אולי עוד משפט אחרון, יש ספר של, יש מאמר מאוד מעניין של, הנה, אריאלה פרידמן,
כתבה מאמר שנקרא האימהות בראי התיאוריה, והיא סוקרת את השינויים המהפכנים שחלו במוסד האימהות בעשרות השנים האחרונות. אני מצטט: השינויים שחלו בתפיסת האימהות נתנו לנשים חופש בחירה רב יותר. הם גם נתנו תוקף למגוון הרגשות הקשורים באימהות ובעבודת האימהות. הדגש עובר מהאימהות הביולוגית הנוקשה, הטוטלית, המקבילה והמעניקה, המוגדרת על ידי הממסד המגדרי, לאימהות סובייקטיבית. זו מאפשרת לחיות את חוויית האימהות במגוון הרגשות שהיא מעוררת באישה, ולפתח דפוסים שונים של עבודת אימהות שהם גמישים יותר, מתאימים יותר לפרט ושותפים יותר עם אחרים. ועדיין המלאכה מרובה. סוף ציטוט. אם כן, מי שעוקב אחרי הסיפורת העברית של עשרות השנים האחרונות, יכול להיווכח מיד כי השינויים החשובים האלה טרם חלחלו לחברה הישראלית. הקורא בסיפורת העברית בת ימינו חש בעיקר כי עדיין המלאכה מרובה.